לורה מלבי, במאמרה עונג חזותי וקולנוע נרטיבי מ-1975, מציגה כיצד מנציח ומשתית הקולנוע את התפיסה הסטרייטית החברתית השולטת. היא מתארת את הקשר ההדוק בין הקולנוע הוליוודי לבין הנצחת פערי המעמדות המגדריים. הסרט אור ירח, מונלייט, הוא מעין סרט התבגרות מסע, בו היעד הסופי הוא הזהות האישית, במקרה זה הומוסקסואלית. ובדרך אליה צריך לעבור באחד מסדות הקרב הסבוכים מכולם. המלחמה המתמדת בינינו לסביבה הקרובה והרחוקה, במאבק על הזכות להגדרה עצמית. גם המאמר וגם הסרט עוסקים בהבנה כיצד סביבה וחיים מעצבים תודעה וזהות. ההיקסמות מסרטים מחוזקת ומקובעת על ידי דפוסים קיימים הפועלים בסובייקט ובמסגרות החברתיות שעיצבו אותו. כפי שמסבירה מלבי, הלא מודע של החברה הפטריארכלית עיצב את תבנית האמנות בכלל והקולנוע בפרט ובמעגל חזרה לתבניות בחברה. כך גם בסרט זה, הסביבה, הרקע, המעמדי והאתני, מעצבים את הנער שסביבתו עסוקה בלהגדיר למענו את זהותו. משום שהסרט מבקש לשאול מהי זהות, כל פרק נפתח בכותרת עם שמו של הגיבור, המשתנה בכל פעם. הכותרות חושפות לא רק את הכינוי בו משתמשים אחרים על מנת להתייחס אל הגיבור בכל פרק, אלא ממש זהות דרכה ומוגדר בידי הסביבה, וממנה הוא מנסה לברוח. אך לומד גם לקבל את עצמו. הוא פועל בתוך טריטוריה תודעתית למחצה, ועוסק בהתעצבות של זהות שחורה הומוסקסואלית. ההומוסקסואליות ושאלת הזהות המינית בכלל הם נושאים טעונים במיוחד בסוגיה הטעונה ממילא של גבריות שחורה, ואור ירח מתמודד עמה בראשוניות, ברוך ובעדינות. בפרק הראשון שאירון הילד מתלבט בשאלת זהותו המינית בשעה שעדיין אינו מבין במה מדובר. כלומר, מילת הגנאי פאגוט אינה נזרקת לחלל הסרט כך סתם בגסות, אלא נקלטת בזהות ובתודעה שעודן מתעצבות. What's a faggot? Am I a faggot? You could be gay, but you never let nobody call you no faggot. How do I know? שאירון מבסט את התנהגותו על מנת למנוע מהאנשים לחדור אליו ולחשוף אותו. הוא מוצג לצופה כילד מופנם ובודד, ההופך למטרה אצל הילדים בבית הספר אשר מזהים משהו בתוכו שעדיין לא התגלה לשאירון עצמו. הסרט נוגע בכל הסטיגמות, אבל גם מייצר סט בעיות ייחודי לו. התמה המרכזית של התמודדות וקבלה דרך בריחה ומציאת נתיב אישי מחלחלת עמוק לשכבות הנסתרות של היצירה. At some point you got to decide for yourself who you want to be. באור ירח ילדים שחורים נראים כחולים. בעצם באור הירח ילדים שחורים בוחרים איך הם רוצים להיראות. לצבע הכחול אסוציאציות תרבותיות שונות, מלנכוליה ועצב, סרט כחול כפורנוגרפי, וראש כחול הוא כינוי לאדם שמחשבות זימה מעסיקות אותו. באנגלית המילה בלום מתפרשת גם כדבר גס ומגונה. צווארון כחול הוא כינוי לפועלי הייצור, להבדיל מצווארון לבן, מהנדסים ומנהלים. שתי משמעויות של הצבע מכילות בתוכן את שתי המורכבויות הגדולות בסרט שכל כך מתנגשות זו בזו. משמעות נוספת היא כי כדור הארץ נקרא גם כוכב הלכת הכחול, בשל היותו כוכב הלכת היחיד במערכת השמש, שיש בו מקווי מים, כאשר מים הם אלמנט עיקרי המוביל את הסרט. מלבי מסבירה את התיאוריה בעזרת פרויד ודרך אלמנט המבט ותאוותו, מציצנות. הצופה רשאי להתבונן מבלי שיבחינו בנוכחותו. אולם הקולנוע בנוי כחוצץ בין העולם האמיתי לעולם הדמיוני המוצג על המסך. החושך, הכיסאות שמרחיקים אותנו אחד מהשני ומפנים את כל כולנו אל האור המרצד מהמסך, נותנים לנו תחושה של מציצנות אל תוך עולם פרטי. הסקופופיליה, כמה אנחנו הצופים אוהבים להציץ לחיים של בני האדם, וכמה זה מספק אצלנו יצר שהוא טאבו לחלוטין בתוך מסגרת נורמטיבית לחלוטין. צפייה בסרט. אגב פרויד, כאן אנחנו צופים בקטע בו הילדים חושפים את איבר מינם אחד בפני השני, מציצנות אוטו-אירוטית. מלבי מציעה להרוס את העונג הזה על ידי שבירת תחושת המציצנות, כמו למשל בהתבוננויות המתייחסות אל המצלמה, ממש כמו שמתרחש בסרט הזה. שיירון ממלא את חלל היתמות שלו בעזרת חואן ותרזה, אשר מייצרים אשליה של אימוץ אלטרנטיבי ומייצגים מעין אשליה של בחירה חופשית עבורו, בתוך מעגל אתני סוציו-אקונומי מוכתב מראש, בו נדרשת גבריות מוקצנת.
כך גם ניתן לראות את הסרט כמייצר אלטרנטיבה לפערי המעמדות עליהם מוחה מלווי. קודם כל, הסרט בוחר נושא ראשוני ומורכב. שנית, מנסה לחשוף את המנגנון, כמו שציינתי, ממש כמו שהיא מעודדת. אך בפועל, בעיניי, הוא מנציח את פערי המעמדות ואף מכופף אותם ומלביש אותם על הומוסקסואליות על מנת להסביר אותה. כך, חברה בה הגבריות הצבעונית מחייבת מצ'ואיזם וחספוס, היא מגדירה את הגבריות ההומוסקסואלית כנשית, פגיעה וחלשה. בשלב שמתחיל לחפש האם מותר לשאול איך יודעים אם מישהו מתרומם, הוא עדיין לא מעז להרים את ראשו. Stop putting your head down in my house. You know my rule, it's all love and all pride in this house. הזמנה לאשליה. הוא מתפתח למתבגר שלמד לשרוד דרך הסתרת רגישותו ומניעותו לסביבה, ולא מאשר מבט קונפרונטטיבי. הפרדוקס שנוצר בעיניי בסרט כזה, שרואה את עצמו ונגרדי, הוא שהדמות עדיין פועלת בתוך הסטריאוטיפ המגדרי. ההומוסקסואל אינו מסוגל להיות אלים. מי אמר שההומוסקסואלים לא יכולים להיות בריונים? הוא נותר פסיבי כדרך להראות לצופה שהוא אחר, נשי, נטול פלוס, העובר תהליך שבסופו הצופה לא מופתע מנטייתו המינית. וכך לא התרחק מהפרדוקס שבפלוצנטריות. על מנת לממש את מקום הגבר בתרבות, נדרש דמות האישה המסורסת שתהיה מוגדרת כאין לפלוס. ההומוסקסואל הופך לאישה המסורסת החדשה. נשאלת השאלה אם הסרט מנסה להתרומם ואינו מצליח להשתחרר מהמבט הגברי, או שהוא מנסה להראות את המחיר שמשלמת החברה אשר מבודדת באלימות את מי שמנסה להתפתח אחרת ולוחדת אותו כמיעוט חלש. כפי שמסבירה מלווי, על מנת לחזק את האגו הגברי בנוכחות האישה במסך, השיטה הננקטת היא התעסקות בשחזור הטראומה המקורית, דרך השפלתה, ביזויה, עד לאובדן עוצמתה ובכך הבסתה, או הצלתה ובכך לסמנה כאובייקט חלש ונזקק. כך גם בסרט מדביקים לשיירון כינוי מגמד ליטל. הפגיעות של שיירון, הבדידות שהוא חווה, האהבה שהוא מאחל לכל חייו וזוכה לה לרגעים ספורים בלבד, המסלול הביוגרפי שהוא עובר במשך כשני עשורים, מילד שסבל העולם שסביבו ניבט מעיניו, ועד לגבר הנושא את סממני הגברתנות השחורה, אך מבעדם ניבטת עדיין הרגתו לחום ואהבה. כל אלה תורמים לכך שלפנינו ייצוג מגדרי העונה לקריטריונים של מלווי. קולנוע יש משמעות של דיכוי, הוא מייצר את האישה כאובייקט ולא כסובייקט ריבוני רציונלי, אלא כסבילה הוא מנציח את השלטון הגברי. כך גם הסרט עוסק בדיכוי כפול. גיבורו שיירון מסומן כשחור בידי החברה הלבנה וכהומו בידי החברה השחורה, כך שלעולם לא מקבלים אותו באמת בשום מקום, והוא אף פעם לא מרגיש בנוח עם עצמו. לחוויה של היותו מיעוט מצטרף רובד נוסף בתוך היותו מיעוט בחברה השחורה. מלווי מסבירה שהאישה מעכבת את התפתחות הסיפור והגעת הגיבור הגברי למטרתו, כמו ההומוסקסואליות של שיירון אשר לא מאפשרת לו להשתלב במסלול הברור שנועד לו בחברה אליה נולד. אם כבר גיבור, אז הסרט אינו מתחיל בהצגת גיבורו שיירון, אלא דווקא בהצגה של דמות משנית אך רבת חשיבות, חואן, סוחר סמים גבוה בשרשרת הפיקוד. חשוב לציין שמוצג על רקע השיר "Every Nigger is a Star". חואן מצטייר כגיבור גם בעיני שיירון, דבר אשר מקבל את מלוא הביטוי בסצנת הים, בה חואן מלמד את שיירון לשחות, ושיירון מתמסר לו לחלוטין באקט מרפרר לטבילה הראשונה של הנצרות. מלווי מתארת את העונג החזותי ותאוות המבט כנוצרת על ידי הגיבור. הפנייה לאגו באה לידי ביטוי בקולנוע כיוון שהנרטיבים הפועלים בו הם כולם אנתרופומורפיים ונותנים לנו את היכולת להיות מוקסמים ובו בזמן להזדהות עם הדמויות על המסך. הכוכבים מייצגים אלטרנטיבה יותר טובה, חזקה ואידיאלית לנו. הגיבור האקטיבי בסרט לרוב יהיה גבר, סאבג'קט, הנושא, השליט, גם של המבט, ואילו האישה בסרט תהיה דמות פסיבית, אובג'קט, שהצופה והגיבור מתבוננים בה, ועל כן בעמדת שליטה עליה. חיבור של שני העקרונות הללו שיוצרים לנו עולם אירוטי ואידיאלי, משולב עם תפיסה חברתית בה הגבר הוא הפעיל והאישה היא הסבילה. בעצם ההזדהות של הצופה עם הגיבור, הצופה רואה בגיבור מעין דמות של עצמו. חואן מוצג כדמות הראשונה להזדהות עם הבסרט, פונדקאי של מבט הצופה. חוסר האבא מתקשר לחוסר הפלוס בחיי שיירון. חואן הוא הכוכב האידיאלי החזק שלו. חואן הוא האקטיבי ושיירון הוא הפסיבי, כמו בהטבלה. דמותו המנחה של שיירון גיבורו, ושיירון הוא האנטי גיבור. על מנת להבטיח את שיירון כגיבור הסרט, הוא עושה כמיטב יכולתו לשים אותנו בתוך נעליו. מציג חזון שמראה את המחשבות של שיירון דרך הדברים הקטנים. סצנות גדולות מתמקדות בדברים הקטנים שאליהם שיירון בורח, כמו החול שעליו הוא יושב, וגורמות לך לחוש אותם כמו שהוא חש אותם. וכשהוא עובר מתקופה לתקופה, הוא מצליח לגרום לנו לראות את אמו של שיירון בצורה שונה לחלוטין בכל פעם, בעזרת שימוש בקולנוע חכם, מצלם אותה לפעמים מלמעלה כדמות אצילית ולפעמים במצלמה רועדת כדמות במשבר. הפרוטגוניסט מוצג כמאופק כמו כל הסרט, וכל נגיעה הופכת לאירוע מכונן בנפש הצמאה למגע. נשאלת השאלה האם ניתן לגעת בחומרים אלו בווליום כל כך עדין כדי שהחברה תיתן לסרט אוסקר, ואם היינו מציגים פרוטגוניסט בריוני, גברי והומוסקסואל, החברה הייתה יכולה לחבק אותו. יצירת דמות חלשה מעוררת רחמים ואמפתיה מעלה את האגו של הצופה, דבר המאפשר לכאורה פתיחות חברתית, מה שמשאיר אותנו בתוך הקיבעון.
מהמאמר ניתן גם להסיק שגוף הגבר לא יכול להפוך לאובייקט מיני. כך גם הסרט בעל סטריליות מינית ולא עושה בשיירון שימוש כזה. אפשר אולי גם לטעות אם הממסד היה מקבל באותה מידה דרמה על אהבה, לו היו בסצנות גרפיות של סקס חד מיני. הסרט נוקט בטקטיקה של יצירת ייצוג של תחושה חושנית בעזרת ניואנסים מינימליסטיים ומשחקי מבט. המאבק בין קשה ורך, לגיטימי ללא לגיטימי, מספר על התמודדות האישה מול העולם הגברי המאפשר הצלחה רק לאלה שמאפקות תכונות רכות ופגיעות ומאמצות ומשדרות קשיחות גברית. בסופו של הליך חיפוש הזהות, הסרט מראה גבר שפיתח שרירים וגבריות רעילה בעולם אפל ומסוכן, ומשאיר בחושך את זהותו האמיתית ואת רכותו הנכוות כמסוכנת אף יותר מקליפתו הלא אותנטית. דבר זה ניכר בסצנה המראה כיצד בית הספר בו למד הגיבור דאג להפוך אותו מילד רגיש, מופנם ואחר לגבר ככל השאר. וזה נעשה באופן חד ואלים, אך מספיק מורכב כדי שנראה עדיין את האמת מאחורי המסכה. עולה שאלה על תפקידה של החולשה. האם ההומוסקסואליות היא חולשה בעיני החברה, בעיני הצופה במבט הגברי, או האם הסתרת ההומוסקסואליות ובניית זהות כוזבת והסתרת זהות אמיתית היא זו אשר מחלישה את האדם?